בוקר טוב, אני שלומי גולדשטיין, ואנחנו כאן במועדון היאכטות סי טיים. הבוקר באנו לטפל בעוגן דנפורד שנתקע בקרקע סימית. מה שאנחנו הולכים עכשיו זה לצלול באמצעות החבל של העוגן שנשאר על פני המים עם מצוף, עם פנדר של הסירה. כדי אנחנו צוללים עם חליפה, זה אופציונלי, תלוי בעונה, תלוי בתרמוקלינות. סט של מסכה ושנורקל שמותאמים לצלילה חופשית. זוג סנפירים עבור הירידה ובעיקר עבור העלייה. ומצלמת גופרו כדי לתעד לכם את מה שקורה שם מתחת למים. אבל הכי חשוב שאנחנו לא עושים את זה לבד. יש לנו פה גם סקיפר על הסירה, את שבתאי, וגם את לי שכרגע מצלמת, והיא תהיה צוללת בטיחות במים. צוללת בטיחות חייב להיות מוסמך בצלילה חופשית כדי לדעת איך להעניק עזרה במידה ומשהו מסתבך. זה סופר חשוב, אז אל תנסו את זה לבד ואל תנסו את זה ללא הסמכה. מומלץ בחום לכל סקיפר. כמו שראיתם, העוגן היה תפוס ברשת דייגים שהייתה קרה שם על הקרקע. היה חבל פשוט שהיה צריך לשחרר ממנו, וזהרון שנופפנו לו לשלום. שוב, לא לעשות את זה לבד, ובואו אלינו לעשות צלילה חופשית כדי לדעת איך לעשות את זה בצורה נוחה ובטוחה. תודה לכם.